ערב טוב לכם, שוב ערב טוב, ברוכים הבאים אל ההיכל הנהדר הזה, אצטדיון הכדורגל של מכבי נתניה, שכל כך חיכה לערב כזה, למעמד כזה, מכבי נתניה, פוגשת את איסטנבול, בשקשעיר. כדור הקרן עולה ונמכח פנימה, איזו פתיחה של איסטנבול בשקשעיר, מוקדם מדי מבחינתנו. וכדור הקרן הזה מתלבש לצערנו על הראש הלא נכון, 1-0 לטורקים. בגיל יצחק מעלה והכדור מורחק, והנה כמעט השוויון, איזו הזדמנות ואיזו החמצה, ומאסי היה חייב לשים את זה. בינתיים נתניה עם ברקו, דאבל פאס יותר מדי עם הכדור, ברקו, קרצב מעלה אותו, והנה טרומאסי! זה היה צריך להיות טרומאסי במפגש עם הרשת. סטפן אוקאקה מכניס כדור, וזה נגמר עם ניצן, עוד לא נגמר. אלכסיץ' מנסה, גרלר מגיע, ואיתמר ניצן לוקח. עדיין אאוטרס, הוא מעביר את הכדור טוב! ויצחק נוגח החוצה כמעט. דניז שולח את הכדור לתקדמיר, לתקדמיר למרכז אל קריבלי שנוגח. איתמר ניצא פעם אחת, עוד ניסיון, הרבה הרבה מזל. הנה הכדור שלו עולה, והנה הביתה והנגיחה החוצה. איזו הזדמנות, איזה מצב, גיל יצחק, וזה נגמר. ואיסטנבול בשקשעיר מדיחה את מכבי נתניה בהמשך הדרך בקונפרנס ליג.